חדשות ספורט יום שלישי 30 במאי הלילה בין שלישי לרביעי אוזבקיסטן מול ישראל מונדיאליטו על גיל 20. אם ישראל תעבור את אוזבקיסטן היא תשחק ברבע הגמר בין המנצחת לברזיל לתוניסיה. אז הלילה במונדיאליטו כדורגל עד גיל 20 בחצות הלילה אוזבקיסטן מול ישראל שידור בערוץ 11. כדורגל משפטי השוער צפוי לשחק בקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל, רשמית הוא ישחק בקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל. אצילי גבוהים הסיכויים שישחק בקבוצת מאמירויות. גבוהים מאוד הסיכויים שעוזב את מכבי חיפה וישחק בקבוצת מאמירויות. טננבאום עוזב את מכבי תל אביב בכדורגל, השוער דניאל טננבאום. כדורגל בנזמה צפוי לעזוב את קבוצת ריאל מדריד בסביבות גבוהה. בנזמה יעזוב את קבוצת ריאל מדריד בסביבות גבוהה. היום בסדרת חצי הגמר הטופ בשלושה משחקים בכדורסל מכבי תל אביב מול חולון, משחק מספר 1 בסדרה, ומחר משחק מספר 1 בסדרה בחצי הגמר הפועל ירושלים מול הפועל תל אביב. בסדרת הטופ בשלושה משחקים NBA, מיאמי הפילה לגמר ה-NBA שם תפגוש את דנבר. מיאמי ניצחה בגמר המזרח 4-3 את בוסטון, אחרי שמיאמי ניצחה בחוץ את בוסטון 103-84, ומיאמי השלימה 4-3 בסדרה. בסדרת גמר המזרח מיאמי ניצחה 4-3 בסדרת גמר המזרח את בוסטון, ומיאמי הפילה לגמר ה-NBA שם היא תשחק מול דנבר. מיאמי מול דנבר, זה סדרת גמר ה-NBA הטוב משבעה משחקים. עד כך ספורט התרוצצות.